מיצ'וק. תגידי בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב, חגית. בוקר אור. אמא שלך יותר שמחה ממך בבוקר. לא, זה כי הרגע נוספו בין זה שאני שמחה בבוקר. זה פשוט אינטנסיבי מדי לבוקר. לפחות כנים איתך, נוי. בוקר טוב, שלינקה. בוקר טוב. יואו, תראו איזה חמוד. חנוכה שמח. ובחוץ קריסמס. טוב, אז מה שאנחנו רוצות להגיד לכם זה שאתמול לא ממש הספקנו. הנה, תקומי, אני רוצה לאכול. תכירו את נוי. היי. טוב, אז אתמול לא הספקנו לצלם לכם כזה סיכום, בגלל שהיינו ממש עייפות, כאילו שתינו תה כזה, דיברנו, ואני לא זוכרת איך נרדמתי. פשוט התעלפה? אפילו לא התקלחתי. אז קמנו בבוקר, התקלחנו, עכשיו אנחנו נאכל ארוחת בוקר ונחליט לאן אנחנו הולכות. ולמה הבגט לא שלם, אתם שואלים את עצמכם? אמא שלא תפסה אותי ואת כן. תראו מה זה, יש פה לוחות שנה כאלה. אכלת כבר מלא שוקולדים. פותחים כל פעם רק אחד, נכון? כן, זה כדי להמתין עד חג המולד. היום זה היום השישי. אז אני אפתח את של חגית ונוי תפתח את שלה. מוכנה? כן. שלוש, ארבע. ייי! היא טובי של סנטה קלאוס. טוב, בסדר. זה מושלם. Making our Christmas memories. I've been working so much lately. I can barely find the time to sleep. Yeah, spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you so, I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? נוי קונה עציץ לאימא שלה, אבל זה סוד. הרבה סודות יש לי מחגית לאחרונה. עם הנצצים. עם הנצצים? כן. אבל אני אקח את הגדול הזה או אני אקח את הגדול השני? נעלי את השני. את השני עם ה... זה היפה. Making our Christmas memories. With Christmas lights, so you should come back home to me. And when we wake up in the morning, I'm gonna play those carols that you love. אוכל. טוב, אז לקחנו פיצה ממש ממש שווה כזאת וריזוטו. We'll be singing all the melodies until the sun comes up. These are the good times with you. קודם כל חיסלנו, אוקיי? כפי שאתם רואים. אנחנו רצינו להראות לכם ש... אפשר לקחת פה מהציצים כזה בזיליקום או טימין? טוב. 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 אוקיי? אז אפשר לקחת את אחד משניהם ולהוסיף את זה לפיצה. זה מה שנעשה. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. טוב, אז נוי הביא אותי לעוד חנות קריסמס. היא לא יודעת מה היא עושה לעצמה כל פעם. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh, la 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 la. Just you and nobody else. It's so good to see you again.
פוקימון? סלמון? נגיד. אז ושטויות, סתקרה הפמטה. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hanging by the fire chair. Christmas memory. תדעו שהיום בגלל השביתה היה לה רק שיעור אחד והיא עדיין הלכה. איזה ילדה. נוי לקחה פופקורן מתוק. בלוח. הנה אני מושפעת מהסרט. זה כבר היפה הזה. אלי! שבת שלום! שבת שלום! אני הארי פוטר. נכון, את הארי פוטר. אז חזרנו לבית של נוי. מכל הקריסמס שראינו היום, מכל החנויות המגניבות שהיא לקחה אותי. מכל הסטורי שעשינו. מכל הסטורי שעשינו. לא עשינו כזה הרבה, האמת שאני אוכל הרבה יותר. אז רצינו לעשות לכם סוג של סיכום יום כזה, ולהראות לכם את הדברים החמודים שקנינו. לא קנינו יותר מדי, למרות שבאמת יכלתי ורציתי הרבה יותר, אבל נוי למזלי החזיקה אותי שאני לא אבזבז כסף על שטויות כדי שיהיה לנו להמשך השהייה שלי כאן למחר וגם למחרתיים, כי יש לנו הפתעה לבלוג נוסף. נכון, אתם לא תיפטרו מאיתנו כל כך מהר. אני אתחיל, קניתי אורות כאלה לחדר, אני אראה לכם את זה אחר כך גם כשאני אשים את זה על החדר, עם פתיתי שלג יפים כאלה, וזה מטר ומשהו, מטר 20, יחסית הרבה. זה המון. ונוי ואני קנינו גם ברגע שטותי ממש ממש מלפפון לבן ודלעת לשתילה. איך אומרים? נראה שכן. לשתילה. את שואלת אותי. שאני אמורה לשתול ולצלם לה את התוצאות, אני מקווה שאני אמצא לזה מקום ראוי. עכשיו תורך. קודם כל גם את קנית בספורה, אני מבקשת. גם אני קניתי בספורה. אוקיי, אז יש את האונם הזה שהוא שקוף, הוא פשוט מבליט את ה-pH שיש בצבע של השפתיים. כי הוא את הצבע. נגיד אם השפתיים שלי זה הצבע שלהם, אז זה פשוט מבליט אותם וזה משפה. מגניב. יש לי את המסכות האלה שמדביקים על אותה נקודה חצ'קון, אלוהים יודע מה, ואז כאילו זה פשוט מוחק את הזה. צריך לשאיר את זה 8 שעות. ואת אדגים לכם את זה כבר בהזדמנות. אני אדגים לכם ברגע שיהיה לי חצ'קון. קניתי שתי מסכות, זאתי שפשוט נהיית בועות, שזה אני יצא עם ליוליה. כן. והיא אמורה להיות מצוינת, היא בין המסכות החדשות של ספורה, ואומרים שהיא אחת הטובות. ואת זאתי, כזאת יש לי יום הולדת, ספורה נתנו לי את זה מתנה. אתם קולטים את זה שווה, בגלל שהיא חברת מועדון, הם פשוט כתבו מזל טוב נוי, בואי לקבל מסכה במתנה. זהו, זה מה שקניתי בספורה. אני גם קניתי את הפאצ'ים האלה בספורה, שזה, היא כבר הסבירה לכם שאם יש חשקונה שמים את זה על הפנים, אבל זה פשוט נקודתי, במקום עכשיו לייבש את כל הפנים כמו שאנחנו רגילים לעשות, נכון. זה ממש נקודתי. קניתי מסכה של רימונים, שלפי מה שנוי תרגמה לי פה, היא אמורה לעשות לי מראה פחות עייף, שזה מאוד חשוב בלימודים. קניתי את הדבר החמוד הזה, שזה לכבוד הקריסמס שם, לפי מה שהבנתי, שזה נראה כמו קישוט לעץ אשוח, אבל זה לא, זה כוכבים כאלה קטנים. לא, זה גם, זה פשוט זה גם? אחר. כן. כוכבים שאמורים להכניס לתוך האמבטיה, וכזה לעשות אמבטיה מגניבה ביחד איתם. ממש חמוד, לא ראיתי כזה, אז לקחתי. קיבלנו גם דוגמית. וקניתי גם סוג של לובלו כזה בטעם קוקוס. זה כמו פילינג לשפתיים, כן. הוא ממש נעים, הוא מוריד את כל הרומת. בתור מישהי שמשתמשת על בסיס יומי באודם, אני תמיד חיה ממנו. לא בהכרח בקוקוס, כל אחד יש לו את התחולת שלו, אבל הוא ממש נעים. וזאת הייתה הצעה מהביוטירית החדשה שלנו כאן בערוץ, שקוראים לה נוי. אני סתם חשבתי שזה לובלו. וקניתי פעם כזה בטעם בננה, עד שאחיין שלי, יאן, כן, אחיין שלי, גנב לי את זה, ונשארתי בלי. אז עכשיו קניתי כזה של קוקוס. אז אלה היו הקניות החמודות הקטנות שלנו מספורה. נמשיך הלאה. קנינו סקרנצ'יז. נכון. אני קניתי את הסקרנצ'י הזה, ובצבע טורקיז. רואים
טורקיז מהמם כזה. ונוי קנתה בצבע בורדו וכבר שמה את זה על הראש שלה. קודם כל, יש לי את מה שעליי. זה גרביון חדש. קלזדוניה. קלזדוניה. היא אמרה שזה נורא הולך גם בארץ עכשיו, ואני לא הכרתי. לא, לא רק בארץ, באופן בינלאומי. יש לי כבר שנים גרביונים שלהם, כן? יש אותו, ויש אותו שזה הקלאסי שהוא עם הנקודות. שלי פשוט כאילו עם נצנצים. וקניתי גם מקיקו בהמלצתה של נוי את הג'ל הזה לריסים ששמים כל לילה, וזה אמור תוך 30 יום להאריך את הריסים ולעבות אותם, נכון? נכון. אז ננסה את זה, זה עלה 8 יורו. וקניתי גם את המעגל ריסים הזה, שאף פעם לא היה לי כזה, אבל אני כל הזמן רואה אנשים שמשתמשים בזה. נראה לי כולם מכירים את זה, אמורים לעשות ככה לריסים לפני ששמים מסקרה, אני אף פעם לא עשיתי את זה. זהו, אלה היו השטויות שבזבזנו עליהם כסף היום. שתדעו שבפעם שעברה שהייתי בצרפת בגיל 17, הלכנו לפרמיירה של פרוזן 1, עוד לפני שפרוזן הגיע בכלל לארץ. נכון. וראינו את זה בפרמיירה בצרפתית, אז זו הייתה סגירת מעגל עכשיו. וזהו, עד כאן היה היום שלנו. היום שלנו היה אמור להיות ממש ממש קליל, כאילו באמת לא תכננו יותר מדי, ובסוף הוא היה ממש ממש עמוס. הלכנו מלא. וואי, הספקנו באמת הרבה. הלכנו המון. רגע, באנו. אני גם. היה יום ממש ממש מוצלח. תגיעו לפריז בקריסמס, מושלם כאן. חכו אחרי הוולוג הבא ואז תבינו כמה מושלם כאן. זהו, תודה רבה שצפיתם, נפגש בסרטון הבא, אנחנו אוהבות אתכם, תעשי ככה נשיקה. ביי.